60 שניות על מיזם נתיבי נאורים דרך ערך. בהמשך לקשר ההולך ומתחזק בין משרד החינוך לבין שותפי העשייה בתחום ההכנה לצהל, יצאנו פעם נוספת למיזם ייחודי שמתמקד באלפי בני נוער בפנימיות, בכפרים וביחידות לקידום הנוער ברחבי הארץ. נתיבי נאורים דרך ערך, קראנו למיזם. במהלך החודשים ינואר-מרס 2011 יצאו 41 צוותים צהליים בהובלת קצינים בכירים לעשרות כפרי נוער ופנימיות ברחבי הארץ. במפגשים מרגשים התקיים שיח מרתק עם בני הנוער על סיפורה של המדינה וסיפורו של צהל, קליטת עלייה, מחויבותו של הדור הבא והאחריות של כולנו לשמירה על הבית. כמו כן, הועבר מידע עדכני על השירות בצהל ועל תהליך הגיוס. במיזם השתתפו כ-500 מפקדים מכלל זרועות צהל וחילותיו, מאות מדריכים ומנהלים וכ-6,000 בני נוער. התגענו לראות ביטויים של מנהיגות חינוכית, שותפות ושליחות בקרב כל המשתתפים. הערכה רבה על השותפות לדרך ולמעשה ולהתראות במיזם הבא. אלה היו 60 שניות על מיזם נתיבי נאורים דרך ערך.